תעשי עוד פעם. עוד פעם. איך הוא עושה שהוא כועס? ככה הוא עושה? איך הוא עושה שהוא שמח? ושהוא כועס? מה זה? זהו, זה כבר לא מצחיק. עכשיו תקריא לנו את הבית של יעל. תקריא לנו את הבית של יעל. כן, אני רוצה לשמוע את הבית של יעל מאוד. אם את לא מקריאה, אז הולכים לעשות אמבטיה. רוצה אמבטיה?